תדעו שכשהקדוש ברוך הוא רוצה להביא לך ישועה, לך על כל הקופה. הרחב פיך והמלאו. אספר בקצרה סיפור שקרה איתי בלידי, אבל עובדה. היה לילה גשום מאוד, שחזרתי מהרצאה בבאר שבע, והתחבורה הציבורית לא הגיעה ממש עד לעיר שאני גר בה, והייתי נאלצתי לקחת טרמפים. אחד הטרמפים עשה לי מה שנקרא חצי ישועה. שם אותי באיזו פינה חשוכה, אין עוברים ושווים. בקיצור, הבנתי שאני בבעיה גדולה. התחלתי להתפלל לריבונו של עולם. פשוט, ריבונו של עולם, תעזור לי. השעה מאוחרת בלילה, אני לבד, מקום שומם, גשם. אני במרחק של חצי שעה, 13 שעה מהבית שלי, אבל לא יודע איך לצאת מאחור הזה. בעודי מתפלל, לא עוברת נפש חיה באזור. נעצר איזה רכב, אחרי איזה 10 דקות של תפילה, הבן אדם בכלל לא בכיוון. טוב, המשכתי להתפלל. התחננתי, ממש, הייתי במצוקה, הייתי עייף. זה היה אחרי נסיעה מפרכת, והתחננתי לריבונו של עולם שיעזור לי. אבל פתאום נזכרתי שהקדוש ברוך הוא לא סתם אותי, סתם במקום הזה. מי יודע, אולי אני בא לתקן פה משהו. וגם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני גם יודה לו, שאני אכיר בעובדה שהוא אוהב אותי ואכפת לו ממני. למה אני צריך להתחנן ולבכות ולהצטער אם אפשר לעשות את זה יותר בטוב? אז התחלתי להודות לריבונו של עולם. ריבונו של עולם, תודה רבה. שמת אותי פה, אתה יודע מה טוב בשבילי. וזה שהבודדים שעוברים כאן לא עצרו לי, בטח זה לטובתי. ואפילו אמרתי יתרה מכך, אמרתי, הרי אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול להוציא בן אדם מהמיטה עם פיג'מה שיקח אותי עד לבית שלי. אז זה שהאלה לא עוצרים, כי פשוט הם לא אנשים שמיועדים להביא לי את הישוע. ופשוט התחלתי לשיר ולשמוח. היה לילה גשום, כמו שאמרתי, ברקים, רעמים, אף אחד לא שומע. והתחלתי להגיד מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא בשירה ובזמרה, ולהודות לו על העובדה שאני כאן תקוע. לא תאמינו כמה שזה עבד. לא עברו כמה דקות, רכב נעצר. הוא שואל אותי, לאן אתה צריך? אמרתי לו, לאן אתה מגיע? אמרתי, אבל אני שואל אותך, לאן אתה צריך? היה נשמע לי קצת חשוד, בדקתי, מדובר בסדר, יהודי בן אברהם, יצחק ויעקב. אבל לא, אמרתי לו, אני צריך לעיר שלי, אמרתי לו את שם עירי. אמר, בבקשה. הוא מסיע אותי, ואני מסתכל ככה בזווית, אני רואה בן אדם עם פיג'מה. טוב, נוסעים, לא שאלתי יותר מדי שאלות, אנחנו מגיעים למחוז חפצנו, אני אומר לו, ידידי, אתה הרי לא גר בעיר הזו, בעיר שבה אני גר. מה פתאום? הוא אומר לי, אל תשאל, אני מנסה להירדם, שעה, שעתיים, לא מצליח להירדם, לא בא לי שינה. אמרתי, ניקח את האוטו, נעשה סיבוב. לא יודע, בדרך לא דרך, הגעתי לצומת הזו, לאזור הזה, השומם, ואז אמרתי לעצמי, אומר לי, נפלה לי מחשבה, ואם אני פוגש פה עכשיו איזה בן אדם, אם אני פוגש פה מישהו תקוע, מיד אמרתי לעצמי, אני פוגש פה יהודי תקוע, אני אקח אותו עד הבית. זה היית אתה. תראו מה זה, עלתה לי מחשבה, אולי הקדוש ברוך הוא רוצה להביא לי מישהו, ואם הוא רוצה, יביא לי אותו מהמיטה. וכך היה, בן אדם יצא מהמיטה, לקחתי עד מחוז חפצי. לכן אנחנו צריכים להתחזק תמיד תמיד באמונה. אנחנו נמצאים במצב מסוים, נתפלל, אבל לא במרמור, לא בצער. נבין שגם המצב הזה של ההמתנה זה לטובתנו, כדי שנגיע אל היעד הנכסף בעזרת השם ובישועתו.